בסדר, נשמע קיצור שולחן ארוך. קיצור שולחן ארוך א', דיני השכמת הבוקר ובו ו' סעיפים, סעיפים ג' וד'. יהודה בן תאימה אומר, הווה אז כנמר וקל כנשר, רץ כצבי וגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים. אז כנמר פירושו שלא יתבייש מפני אדם, מפני בני אדם המליגים עליו בעבודת השם יתברך שמו. קל כנשר כנגד ראות העין, לומר שתהא קל לעצום עיניך מראות ברא, כי הוא התחלת העבירה, העין רואה והלב חומד. וכלי מעשה גומרין, רץ כצבי כנגד הרגליים, שרגליך לטוב ירוצו, וגיבור כארי כנגד הלב, כי הגבורה בעבודת הבורא יתברך היא בלב. ואמר שתחזק לבך בעבודתו ותתגבר על היצר לנצחו, כגיבור המתגבר על שונאו לנצחו ולהפילו לארץ. סעיף ד'. לכן צריך האדם להתגבר כארי, ומיד כשיאור משנתו. ואמר מודה אני וכו, יקום בזריזות לעבודת הבורא יתברך, ויתעלה קודם שיתגבר עליו היצר הרע בטענות וטענות לבל יקום. ויתחכם עליו לעשיו בחורף, איך תקום? אתה בבוקר השכם והקור גדול. ובקיץ יסיענו, איך תקום ממיטתך ועדיין לא שבעת משנתך, או בטענות אחרות וכדומה. כי היצר הרע הוא יודע היטב לצוד בני אדם במאמרות בל יקום. לכן כל בעל נפש הירא וחרד לדבר השם צריך להתגבר עליו ולא ישמע לו, ואף אם יכבד עליו הדבר מפני כבדות הגוף והסלותו, ישים מגמתו רצון מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, וישים אל ליבו כי אם היה קורא אותו איזה אדם לאיזה עסק שירוויח בממון או לגבות חובו, או שהיה קורא אותו שיציל את ממונו מן ההפסד, כגון אם נפל דליקה בעיר וכדומה, בוודאי היה זריז לקום מיד מפני אהבת ממונו ולא התרשל. וכן אם היה צריך ללכת לעבודת המלך, היה קם בזריזות ולא היה מתרשל פן יעלילו עליו, או כדי למצוא חן בעיני המלך. על אחת כמה וכמה לעבודת המלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שיש לו להיזהר לקום במהירות ובזריזות. והמרגיל את עצמו בדרך הזה ארבעה או חמישה פעמים, לא יכבד עליו אחר כך. והבא לטהר, מסייעין לו.